וואו, תודה רבה. באמת שמענו בבוקר שעל שישה מינים מקננים זה כבר מאוחר מדי, ובמשמרת שלנו איבדנו אותם. ובעולם המתסכל הזה של העשייה הסביבתית, אני לפחות שואבת המון אופטימיות והמון כוח מלשמוע את הדור הבא, את הילדים והנוער. אז תודה, תודה רבה לכם. ולהרצאה הקצרה האחרונה אני רוצה להזמין את דוקטור יהודה בן חור, בעל תואר שני באקולוגיה ותואר שלישי בהוראת המדעים. יהודה עבד בחברה להגנת הטבע כמנהל אגף סניפים וקהילה, ככה קראו לזה פעם. היה מרצה לאקולוגיה ולימודי סביבה במכללה לחינוך על שם דוד ילין בירושלים. הוא חבר סגל המחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן למדע. עסק בפיתוח תוכניות לימודים באקולוגיה ומדעים והכשרת מורים למדעים. והיה המנהל הראשון של מכון דוידסון לחינוך מדעי, הזרוע החינוכית של מכון ויצמן, למי שלא מכיר, וניהל אותו עד שהוא פרש לגמלאות. ונושא ההרצאה שלו, כמו שכתוב כאן, הוא מצפרות מקצועית לצפרות עממית, שווה לכל נפש. תודה. שלום לכולם. ההרצאה הקצרה שלי תתמקד בפעילות בנושא צפרות ביישוב שבו אני גר. היישוב הוא הר אדר, זהו יישוב קהילתי שנמצא בהרי ירושלים. הוא נקרא על שם הגבעה שפעם קראו לה גבעת הר אדר, והשם הוא למעשה פירוש אחר של הר אדר. יש ביישוב הזה כ-1,000 משפחות, 5,000 תושבים, יישוב שהוא ירוק ומטופח, יש בו צמחייה מכל המינים, מכל הגוונים, גם צמחי נוי וגם צמחים בגינות וגם סמחים בשטחים הפתוחים, יש יער נטוע של אורנים, יש לנו שרידים של בוסטן שכולל עצי פרי כמו שקדים, זיתים, כפנים, סברס, יש המון גינות מטופחות שגם בהם יש עצי פרי, שיחי נוי, פריחה כמעט כל השנה, וגם היישוב, הגינון שלו מאוד מטופח. כל זה יחד הופך את היישוב למקום או לאי ירוק שמושך אליו הרבה מאוד מינים של ציפורים. אני בדרך כלל נוהג לטייל ביישוב, גם ברחובות וגם בשטחים הפתוחים, ותוך כדי טיולים אני צופה ורואה ציפורים, ציפורים רבות שישנם בסביבה. ואמרתי לעצמי, למה לא לשתף את התושבים של היישוב שלי בשפע, במגוון של המינים וביופי הזה. והחלטתי לכתוב על כל, איך מחזירים? מחזירים. עוד לפני. והחלתי על כל ציפור שראיתי, כתבתי כתבה קצרה, בשפה עממית פשוטה, מובנת לכל אדם. יחד עם זה הקפדתי מאוד על הדיוק המדעי ועל העברית הרהוטה. התחלתי בזה שסיפרתי לאלה שהכתבות הופצו ביניהם איפה ראיתי את הציפור הזאת ואיפה הם כמובן יכולים לראות אותה. כתבתי את השם בעברית, את השם בלטינית ואת השם באנגלית. היו מקרים שכתבתי את השם גם בצרפתית וגם בערבית מתוך הקשר לכתבה ולסיפור שכתבתי על הציפור. תיארתי את הציפור, את התיאור המורפולוגי שלה, שוב, תוך כדי שימוש בשפה פשוטה, גם אם היו מונחים קצת יותר מורכבים או שאנשים לא ידעו עליהם, הסברתי את זה מיד. תיארתי את התיאור המורפולוגי של הציפור, הבדלים בין זכר לנקבה,
איפה היא נמצאת, כל המהלך החיים שלה, הרבייה, החיזור, בניית הקן, הטלת הביצים, החלוקת, העבודה בין זכרים לנקבות. סיפרתי גם כמה אנקדוטות הקשורות למין הזה. למשל, היו מינים שהדואר הנפיק בולים עם התמונה של הציפור, או שיש כמה ציפורים שאנחנו מוצאים אותם בפסיפסים באתרים ארכיאולוגיים. אז הציפור הראשונה שעליה כתבתי היה הנקר. הכתבה הופצה דרך האימייל בין תושבי היישוב, ובעיקר לקבוצה גדולה מאוד של משפחות, שאלה היו הראשונים שהקימו את היישוב, קבוצה של 600 אנשים מחוברים לאימייל או לקבוצת התפוצה הזאת. והכתבה הזאת התקבלה בהתלהבות רבה. אנשים קראו ובאו אליי ואמרו לי, מאוד מאוד נהננו, מאוד מאוד היה מעניין, אנחנו מבקשים שתכתוב עוד כתבות. ותוך כדי, בהמשך כתבתי עוד כתבה ועוד כתבה, ואנשים למעשה ציפו כל פעם לכתבה הבאה. לאחר 6-7 כתבות, הכתבה האחרונה שכתבתי למעשה הייתה על שירת הציפורים. תיארתי שירה של מינים שונים שאני יכול לשמוע בחצר, וגם מובן כל התושבים יכולים לשבת ולשמוע אם הם יוצאים מוקדם בבוקר או שיושבים בערב, בשעות הערב. אנשים מאוד מאוד התלהבו מהכתבה הזאת ובאו אליי ואמרו לי, תשמע, כל כך נהננו, אנחנו עכשיו קמים מוקדם בבוקר, הולכים לשבת בחצר ולשמוע את השירה הזאת. אחרי 6-7 כתבות החלטתי לקרוא אותם לחוברת. כאן אנחנו רואים את המוסד הזה שנקרא מועדון 50 פלוס. זה למעשה מועדון שמאגד בתוכו את התושבים הוותיקים של היישוב. ולמה הוא נקרא 50 פלוס? כי רוב התושבים האלה הם גמלאים של מוסדות ביטחון, של משטרה, צבא, ואלה כמובן פורשים בגיל 50, ולכן קראנו לזה 50 פלוס. אז אמרתי שכל 6-7 כתבות קרחתי בחוברת, וכך יצאו למעשה 3 חוברות עם 22 מינים, כולם מינים שנמצאים בהרדאר. והחלטתי לקחת את החוברת הזאת, להדפיס אותה ולהפיץ אותה בין התושבים. את החוברת הראשונה הדפסתי ב-100 עותקים, אני יכול להגיד לכם בדי הרבה חששות, כי אני מימנתי את ההדפסה של החוברת, ו פרסמו את ההוצאה של החוברת הזאת. 100 העותקים הראשונים שהוצאתי נחטפו תוך כמה שעות, אני יכול להגיד. וכשהוצאתי את החוברת השנייה, גם זה נחטף, וגם החוברת השלישית נחטפה, ואנשים קראו את זה בעניין רב. הנושא הזה של הצפרות התחיל לתפוס ביישוב. אנשים קראו את החוברות, התחילו גם להסתכל, וכדי קצת להעלות את המודעות, הקמתי ממש במרכז היישוב לוח עם פוסטר של הציפורים. יחד עם המועצה המקומית שמנו את זה במרכז היישוב, ואחר שמנו בתוך רחבת הגנים, וזה הפך להיות אתר שאנשים הסתובבו ובאו לראות. תוך כדי זה אנשים התחילו לפנות אליי. גברת אחת כותבת לי, יהודה, ראיתי בחצר שלי ציפור מתה, והיא שולחת לי את התמונה. אני כמובן זיהיתי את הציפור וכתבתי כתבה על התמונה, והזכרתי את הגברת ואת שמה, והפצנו את זה. זה כמובן עשה עליה רושם מעולה.
השכנה שלי אמרה לי, יהודה, ראיתי היום את הנחליאלי. שוב, לקחתי את המין הזה, עשיתי עליו כתבה קצרה, שוב אני אומר, בשפה פשוטה, עם הסברים מאוד מאוד ברורים, ושוב גם שם כתבתי, השכנה שלי שמה כך וכך, סיפרה לי, ואני מספר לכם על המין הזה. אנשים התחילו להסב את תשומת ליבי לכל מיני דברים שהם ראו. אחד מהם אומר לי, ראיתי להקה של ציפורים קטנות מעופפות סביב עץ, ואני יודע בבהירות, בבירור, שזאת לא צופית. כמובן, הפניתי אותו, הסברתי לו מהו המין הזה והפניתי אותו לקריאה. גברת אחרת באה אליי ואמרה לי, יהודה, ראיתי אדום חזה בחצר שלי, האם זה ייתכן? זאת אומרת, אנשים תוך כדי קריאת החוברות והכתבות האלה התחילו לגלות עניין ולהגיע אליי, ואני הפכתי להיות מקור של כל נושא הצפרות. גברת אחרת אומרת לי, איך קוראים לציפור שחורה עם מקור כפוף, והיא מגרשת את הציפורים. ואפילו לעורב היא לא נותנת להתקרב. גם במקרה הזה כתבתי עליה כתבה והזכרתי את הגברת הזאת. אנשים אחרים הקימו בתוך החצר שלהם מתקן למשיכת צופיות. גם המתקן הזה אני כתבתי עליו בכתבה על הצופיות, והם כל כך התפעלו והזמינו אותי לראות והזמינו את השכנים, והייתה חגיגה גדולה. הגננות ביישוב שמעו על כל הנושא הזה של צפרות וחוברות והעניין, וההורים והסבים והסבתות דיברו על זה, ואז הגננות הזמינו אותי וביקשו ממני לעשות פעילות לגנים. לקחתי את הגנים, כל פעם גן אחר, יש לנו 4 גני חובה ביישוב, לקחתי קבוצה, גן ראשון, עם הגננת ועם גם עם העוזרת, הבאתי משקפות, הבאתי להם מגדירים פשוטים ובסיסיים, ויצאנו לסיור בתוך רחובות היישוב, הילדים צפו, רשמו על המגדירים, וכתבו למעשה את מה שהם ראו. בסוף הסיור לקחתי אותם אליי הביתה לחצר, ושם צפינו, פיזרנו מזון, צפינו בציפורים שהגיעו, הראיתי להם קינים, היה אפילו קן אחד עם שרידים של ביצה, והם ישבו והקשיבו והתעניינו מאוד במה שהם ראו. הגננות כל כך התלהבו, וגם הילדים, וסיפרה לי הגננת שהם באו לגן למחרת, הם כבר אמרו לה, הנה בולבול, הנה שחרור, הנה דרור, הייתה התלהבות גדולה. גם ההורים מאוד התלהבו מהעניין הזה, ולא פעם הם פוגשים אותי ואומרים לי, יהודה, אתה לא יודע איך הילדים שלנו נהנו והתרשמו מהסיור הזה, וילדים גם פנו אל ההורים שלהם בכל מיני שאלות, כמו שאתם רואים פה, אבא, בוא נשאל את יהודה איזה ציפור זאת, האם כותבת לי, הבן שלי היה איתך בסיור להכרת הציפורים, והנכדים שלי אוהבים מאוד לקרוא את החוברת זאת, סבתא אחת מספרת. בקיצור, הפכו אותי לאדם בכל מקום שפוגשים אותי, מדברים אותי, רק מדברים איתי רק על הציפורים. אפשר להחזיר? עכשיו עוד אחד. אוקיי, אז התוכניות הבאות, היישוב למעשה המועצה קיבלה תרומה מהמשרד להגנת הסביבה, והדבר הראשון שחשבו עליו
לעשות פעילות עם ציפורים לילדי בית הספר ולגני הילדים. להקים מסלול ביער, נקודות תצפית, המועצה קנתה משקפות, הבאתי מגדירים, וזה כנראה השלב הבא. פניתי גם לבית הספר, אבל שם לצערי דיברתי עם המנהלת, דיברתי עם מורות כיתות א' ב', לא זכיתי לתגובה חיובית וכמובן הפסקתי את הפנייה אליהם. המועדון 50 פלוס שסיפרתי לכם, שם יש כ-600 אנשים שבאים לפעילויות, הכתבות עניינו אותם מאוד והם ביקשו ממני לתת הרצאה במועדון. נתתי הרצאה על נדידת הציפורים, ולפני שנה קבוצה מהמועדון הזה השתתפה בפרויקט הזה של ספירת הציפורים. אז אני רוצה להודות קודם לברכה שהיא מנהלת המועדון 50 פלוס, שלומית שעזרה לי מאוד, וכמובן פה למארגנים שנתנו לי הזדמנות להציג את הפרויקט הזה. תודה רבה.